כמה לפני 5 שנים, בעצם מתוך רעיון של להביא את המוזיקה לכל מי שידיין לא הגיע אליו. אנחנו מתעסקים בכל התחום הזה של העצמה דרך מוזיקה. אנחנו מתמחים בתחומים האלה של הנגשה, כמו שראיתם, כל הטכנולוגיות והשיטות הוראה החדשניות, והכלה. זאת אומרת, עבודה משותפת של עם ובלי צרכים מיוחדים דרך מוזיקה. לא היה קבוצה אחת בהיסטוריה שלנו שאמרו לנו, לכו תעבדו איתם, ואמרנו לא. כולל מחלקות ילדים מונשמים, שזה הקצה של ההארדקור שאפשר לדמיין. אם אתה בונה את זה פדגוגית נכון, ואתה מעביר להם את זה נכון, אז מטלפונים יכולים להיכנס מיד אחרי זה, ואייפדים. החוויה של לנגן היא חוויה שנראית רחוקה להרבה מאוד אנשים. תמיד נתקע באיזשהו מקום בטכניקה, ואנשים נורא נכנסים ללחץ מהמקום הזה. וכל הווריאטי של הכלים שאנחנו משתמשים בהם, הדיגיטליים והלא דיגיטליים, באמת מאפשרים את זה לכל אחד, את החלום הזה. יש דיבור על עוד הרכבים? זה החלום, כן. כי אנחנו כרגע עובדים בתל אביב ובנתניה, ויש לנו בירושלים בבית ספר של אינקלו, של עדי אלטשולר. החלום הוא להגיע לכל מקום.